בלימודי תואר שני אנחנו פוגשים מורים עם הרבה ניסיון בשטח, עם הרבה ידע, שבאמת מחפשים משהו נוסף. בעשר שנים האחרונות אני עוסקת בהוראה לגיל הרך. ניהלתי גן תקשורתי, היום אני מנהלת גן לילדים מעוכבי התפתחות. גם עם 20 שנות ניסיון וותק, תמיד תמיד יש מה ללמוד. המון דברים שאני לומד, אני מיישם אותם במסגרת בית הספר. לדוגמה, איך לעזור להם ללמוד לקראת למבחנים בצורה יותר טובה.